כל העניין של כל ההגדה כולו, וכל המש... הלילה הזה, המיוחד הזה, לילה של להגיד תודות. להיות תוד... להודות לשם, לשבח את השם. כל העניין של ליל הסדר, שבים, מספרים את האנשים, שים שהשם עשה איתנו. ולא יספיקו, אם נספר את זה לא פעם בשנה, גם היינו מספרים כל לילה, כל השנה, בכל החיים שלנו, והיה מספיק. כי אפשר להודות לשם בה, כל מה שהוא עשה איתנו, הוא עושה איתנו. אם כל המשרה היו נותנים שבע עבודיה, תמיד, לשם ברך, בין על הטוב, בין על הרע, ובוודאי מתבטלים כל הצרות, וכל הגלויות לגמרי, והייתה גאולה שלמה. אני דבר כי אני חושב, משבח את השם ברך.